אני עייף, בדיוק נכנסתי למצב שינה. נו, החברה שלך הגיעה? הם לא יודעים שאתה מאוהב בליה, והיא צריכה לבוא לחנות? בטח שלא, אני אייפד, אצלי הכל רשום. חכה, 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 סמיילי. מני מאוהב, ומני מאוהב, מני מאוהב. אני חושב שאתה צריך לתת לה חיבוק. אז נשיקה. אלו מתנות נהדרות לתת למישהו שאתה אוהב. ואת ליה, אתה אוהב. אתה צריך לומר לה שאתה אוהב אותה. הוא אוהב אותך, הוא אוהב אותך. היא אוהבת אותי, היא אוהבת אותי. הוא אוהב אותך. מני, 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 6 סימני שאלה. מני, אני רוצה שתגרד לי בראש. פה, ממש ליד המצלמה הקדמית. ועכשיו, יותר יפה חלק? אולי מטולטל, אולי בלונדיני, אולי שחורדיני, אולי צפם, אולי כמו ננס, אולי דרבס. אוי, תגיד לה כבר שאתה אוהב אותה. אני מכיר בדיוק מישהו שיכול לעזור לך. אמרתי לך שתתגעגע אליי. רגע, אותי לא מוכרים. אני חבר שלך. אל תתייאש ממני. הכל תלוי בך.